שלום, כאן רותי, ורציתי לשתף אתכם בתוצאות הסקר שעשיתי לגבי הסדנה הקרובה לניהול כלכלת המשפחה. ולמה בכלל עשיתי את הסקר? שמתי לב בסדנה האחרונה שקיימתי, שקיבלתי כל מיני תגובות לקראת הרשמה לסדנה מכל מיני אנשים שרצו להשתתף, אבל מסיבות כאלה ואחרות לא יכלו. ואז אמרתי לעצמי, רגע, אולי אני אעשה הפוך, אולי אני אשאל אתכם לגבי כל מיני פרמטרים של הסדנה, מה אתם מעדיפים, ולפי זה אני אקבע את הסדנה הקרובה. וזה באמת מה שעשיתי. שלחתי את הסקר, אפילו עשיתי הגרלה, והנה התוצאות. שאלתי איזה יום, וכמו שאתם רואים, היום המועדף הוא יום שלישי. אחריו יום שישי ויום ראשון. שאלתי כמה מפגשים. 4 מפגשים או 6 מפגשים. וגם כאן הרוב המכריע ענה ש4 מפגשים. והאמת היא שגם זהו מה שאני מעדיפה וממליצה, כי זה נראה בעיניי הרבה יותר יעיל. שאלתי באיזו שעה. וכאן הרוב המכריע הצביע בעד השעה 7 בערב. והיו כמה אנשים שהראו במפורש שהם מעדיפים גם אחרי 7 בערב. שאלתי איפה. והתשובות שקיבלתי, מודיעין מובילה עם המקום הראשון, אחר כך תל אביב, אחר כך פתח תקווה, ראשון לציון, חדרה, ירושלים, נתניה ונס ציונה. ושאלתי האם נתחשב בלוח המשדרים של הטלוויזיה. והיו כמה כאלה שבהחלט ביקשו שנתחשב באח הגדול, היו גם כאלה שביקשו שנתחשב במשחקי כדורגל גדולים, ושאר ההערות שקיבלתי היה תמיד אפשר להקליט, שטויות, זאת בדיחה, וממש לא מעניין. והתגובות, קיבלתי הרבה תגובות ומאוד מעניינות, ואני רוצה לשתף אתכם בחלק מהתגובות. קודם כל קיבלתי הרבה תגובות שבכלל מדברות על עצם זה שאנשים רוצים להשתתף בסדנה וישמחו לזכות או להשתתף. הנה למשל, אני אם טריה ואנו עומדים לפני בניית בית, ולכן אני חושבת שהסדנה חשובה. אשמח לשמוע מתי מתחילה הסדנה, ואולי יצטרפו עוד חברה או 2. איזה כיף. קיבלתי גם כמובן הרבה תגובות מפרגנות, רעיון יפה, יופי של רעיון, לשאול אותנו מתי זה נוח, תודה. אז בבקשה, זה גם היה לי כיף. היו תגובות לגבי המקום. אם אפשר הסדנה גם בדרום הארץ, ומישהו ביקש ירושלים, ירושלים, ירושלים. האמת היא שזה לא פעם ראשונה שאני מקבלת כאלה בקשות, והאמת היא שאני מתחילה לחשוב על איזשהו פרויקט בכיוון, זה עדיין בחיתולים, אבל אני אשתף אתכם בהמשך. היו גם כמה תגובות, כמו שאמרתי מקודם, לגבי שעת ההתחלה, כמה אנשים שביקשו, אם הייתה אופציה, להתחיל אפילו אחרי 7 בערב, פה מדובר על יום שישי בבוקר, מעדיפה בשעה 8, כלומר היו כמה שבהחלט ביקשו אחרי 7 בערב. והתלבטויות. אני מתלבטת האם אני זקוקה לסוג כזה של סדנה, היות ואנחנו לא במינוס. יחד עם זאת, יש כנראה בעיה בהתנהלות שלנו, היות ונדמה לי שבגובה הכנסה כמו שלנו, היינו אמורים להרגיש יותר רווחה כלכלית. יש לי תחושה שאנחנו לא מספיק שולטים בכסף שלנו, כמו שכתבת, אולי מפגש אישי, מה דעתך? אז האמת היא שאם היה אפשר, אני הייתי ממליצה על שילוב של סדנה וייעוץ. בסדנה מקבלים הרבה ידע וכלים, וייעוץ הוא באמת חליפה תפורה. בסדנה כל אחד עושה עבודה אישית לעצמו, אין כמובן צורך לשתף לא במספרים ולא במינוסים. מה שכן, אני עונה על זה בחלקית, ולמי שמשתתף בסדנה, כל אחד מהמשתתפים זכאי לשעת ייעוץ בחינם, וכמובן 10% הנחה אם הוא רוצה להמשיך לייעוץ פרטני. שאלה, התלבטות נוספת שעלתה. הייתי שמחה לעזרה ביישום של התוכנית הכלכלית שבונים בהתאמה לכל אחד מהמשתתפים, גם בדברים הטכניים, איזו הלוואות, אפשרויות קונקרטיות לאפשרויות הגדלת הכנסה וכו'. זאת אומרת, לא רק ללמוד תיאוריה, אלא יישום הלכה למעשה על המשתתפים. אז עניתי חלקית גם בתשובה הקודמת לגבי התאמה ספציפית לכל אחד מהמשתתפים על ידי הפגישת ייעוץ חינם בסיום הסדנה. כמובן שגם אם עולים נושאים שהם רלוונטיים לרבים מהמשתתפים בסדנה, אני מתייחסת אליהם עד כמה שניתן.
התלבטות נוספת, אני מאוד רוצה כבר זמן רב להשתתף בסדנה שלך וללמוד לצאת מהמעגל בו אנו נמצאים. לצערי, שיקול כלכלי גורם לי כל פעם לא להשתתף. אז האמת היא שבאמת גם הסדנה שלי עולה כסף, אבל כמו שאני אומרת, אם תבדקו בדפי החשבון שלכם כמה אתם משלמים ריביות, אני מדברת אפילו רק על הריביות של האוברדרפט, כל רבעון, ותכפילו את זה ב4 ותראו כמה בצורה שנתית אתם משלמים, אתם תגלו מהר מאוד שאתם מחזירים את העלות של הסדנה, וזה רק שאנחנו מדברים על נושא האוברדרפט. מניסיון שלי אנשים חוסכים אלפי שקלים, ולפעמים אפילו עשרות אלפי שקלים, לא בהכרח בשנה הראשונה, אבל בהחלט כתוצאה מהשתתפות בייעוץ ובסדנה. טוב, אז הנה פרטים כתוצאה מכל הסקר הזה לגבי הסדנה הקרובה. אז ככה, הסדנה הבאה תתקיים במודיעין, ואני גם רוצה להגיד שזו הפעם האחרונה שאני אקיים את הסדנה במודיעין, לפחות לתקופה הקרובה, אז כל מי שחושב, מתלבט, שוקל, זו ההזדמנות. אני אחר כך קיבלתי החלטה לקיים את הסדנאות במקומות אחרים, ואפילו כמו שציינתי מקודם, יש לי איזשהו פרויקט מיוחד שמתבשל כרגע, שייתן מענה גם לאנשים שגרים במקומות אחרים. לגבי השעה של הימים, הסדנה תתקיים מימי שלישי ב7:30 בערב, זאת אומרת שעת סיום 10:30 בערב. אנחנו מתחילים ב1 בפברואר, שזהו יום ההולדת שלי, אז על הסדנה תשרה אווירה חגיגית מן הסתם. ואני עושה הפעם גם הרצאת מבוא בחינם, ב-25 בינואר, תקבלו פרטים נוספים במייל. אז כל מי שרוצה לשמוע יותר פרטים, לקבל מידע כבר עכשיו בחינם, להתרשם, מוזמן לבוא ולקבל את כל הפרטים. אז כמו שאמרתי, פרטים נוספים אתם יכולים למצוא גם באתר שלי, www.arutssharon.coil, ולהתראות בסדנה.